כמה בעיות יש לעם ישראל. כל רגע זה פצוע, זה מת, זה חולה, זה קרה, זה קרה. מה קורה לנו? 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 מה אנחנו לא, הקדוש ברוך הוא מסמן לנו, מעורר אותנו, נתעורר, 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 נתעורר. הרי לא קורה סתם דברים. מתי שיש בצורת אז מתפללים, עושים תשובה, מוצאים את התיבה מחוץ לעיר ועושים תשובה. מה קרה? כמה הקדוש ברוך הוא רומז לנו? איפה הרמזים? איפה? למה לא מתעוררים? אם לא מתעוררים אז הרמזים נהיו יותר קשים. וזה לא מי שקרה לו בעיה זה רק לו, זה כבכל זה להתעורר כולם, זה השם מזעזע. זה לא מישהו יש לו מישהו חולה או מישהו קשה לו בפרנסה, זה כללי, זה לא על אחד. רק השם בוחר, אתה ככה בוחר אותך, בוחר את זה, ואז בעיות צריך להתעורר. צריך להתעורר בתשובה, להתעורר בתשובה, להתעורר בדרך השם, להתעורר במצוות, להתעורר במעשים טובים.